תחשבו על רגע שבו הייתם צריכים לקחת החלטה חשובה. ידעתם מה צריך לקרות, אבל לא ידעתם איך זה יקרה. הייתם בלחץ, בספק, שפשוט פעלתם בביטחון, שהדרך תיפתח. פרשת בשלח, בני ישראל עומדים מול הים, והים סגור. הם מאמינים, הם ראו את 10 המכות, הם יודעים שהשם כל יכול. אבל הם לא זזים. הם מחכים שמשה יפתור את זה. ואז מגיע נחשון וקופץ. למה? כי הוא לא רק מאמין, הוא בוטח. הוא לא שואל האם היה מבקע, הוא פשוט הולך קדימה מתוך ידיעה שהדרך תיפתח. כמה פעמים אנחנו אומרים לעצמנו, אני מאמין שזה יסתדר, אבל בפועל מחכים שמשהו יקרה במקום לקפוץ פנימה. כמה פעמים אנחנו תקועים מול ים סגור, כי אנחנו קודם כל רוצים לראות את הפתרון ורק אז לפעול. אז הנה האתגר שלי אליכם. מהו הים שלכם? מהו הדבר שאתם מאמינים שצריך לקרות, אבל לא באמת עושים עליו צעד? היום, במקום לחכות, תעשו את הצעד הראשון. כי רק אחרי זה קופצים, הים נפתח.